שלום לכולם, מכניקה 2020, שאלה מספר 3, בואו נתחיל. בעיר גדולה תכננו מעגל תנועה אופקי שיש לו 5 נתיבים מעגליים. הרדיוס של כל נתיב הוא המרחק ממרכז מעגל התנועה לאמצע הנתיב. הרדיוסים נתונים בטבלה שבהמשך השאלה, ומכונית נוסעת בנתיב אחד בתנועה מעגלית. אז קודם כל, אני בדרך כלל מצייר את הציורים שלי לפני שאנחנו נכנסים בכלל לשאלה, אבל הפעם לא ציירתי. שאלה למה? התשובה היא כזאת, כשיש תנועה מעגלית רגילה אופקית, בבקשה, אני לא רוצה לראות עיגולים. במילים אחרות, כל פעם כשיש תנועה מעגלית אופקית, אתם מציירים משהו מהצד. אם זאת כיכר, תתכופפו, תסתכלו עליה. אתם נטו מציירים בצורה כזאת, או במילים אחרות, אני לא רוצה לראות שום תצלום מלמעלה כביכול, תמיד מהצד. הנה המרכז שלנו, ועכשיו אני הולך לענות על פי מה ששאלו אותי בשאלה. אם האוטו יהיה מצד ימין, אני אצייר אותו פה, אם האוטו יהיה מצד שמאל, אני אצייר אותו פה. שום דבר שהוא באמת מעגלי, רק קווי. אז בואו נתחיל. מכונית נוסעת בנתיב אחד בתנועה מעגלית. א', סרטט תרשים הכוחות הפועלים על המכונית, ברגע שבו היא עוברת בנקודה A, נקודה A זה מצד שמאל למרכז, ולכן אני אצייר את האוטו פה מצד שמאל. זה הכל. אז ביקשו מאיתנו כוחות, וליד כל כוח אנחנו צריכים לרשום גם את השם שלו. אז בואו נתחיל. קודם כל אנחנו בכדור הארץ כרגיל, ולכן הדברים הרגילים שלנו, יהיה mg. אני נוגע במשטח, יהיה גם נורמל מאונח למשטח. אבל בתנועה מעגלית תמיד תזכרו, חייב להיות כוח כלפי מרכז המעגל. אנחנו בבעיה פה. אבל במקרה שלנו, כשאתם בכיכר, שימו לב, F, חיכוך. אתם יכולים לקרוא לזה סטטי, אתם יכולים לקרוא לזה קינטי, אין לזה יותר מדי משמעות, נכון לעכשיו, זה רק כוח שהוא חיכוך. אז mg כוח כבידה, הכוח הנורמלי וכוח החיכוך, זה סעיף א' שלנו. בואו נמשיך הלאה. ב', כתוב את משוואות הכוחות הפועלים על המכונית. אז חשוב לי שנבין דבר כזה. בתנועה מעגלית זה ממש חוקי ניוטון לכל דבר ועניין, אבל אם יש תאוצה, והתאוצה תבוא תמיד כלפי מרכז המעגל, ולכן אם אתם כן מסתובבים בתנועה מעגלית, אופקית, המרכז שלכם זה הכיוון של התאוצה. או במילים אחרות, המרכז פה מצד ימין, כיוון התאוצה הוא כלפי צד ימין, ובמקרה שלנו יש לנו איזשהו כוח, ולכן אני כן רושם אותו בתור סיגמה F שווה לא MA, אלא MAR. אז שימו לב, קודם כל ציר אחד זה סיגמה F, אתם יכולים לקרוא לזה הציר הרדיאלי, אתם יכולים לקרוא לזה ציר ה-X, די חסר משמעות. אז סיגמה FR יש לנו את MAR, במקום MA, MAR. אז כלפי המרכז, שזה הכוח חיכוך, פחות צד שני שזה כלום, שווה ל-MAR, ולכן F חיכוך, מינוס 0, אני לא רושם את זה, שווה ל-M כפול AR. בואו נמשיך עם הציר השני, הנורמל וה-MG שווים, או במילים אחרות בואו נכתוב סיגמה FY שווה ל-0, כי כמובן אין תאוצה לא למעלה ולא למטה, אז שסיגמה FY שווה ל-0, אני פשוט יכול לרשום, בואו נכתוב גם פה שווה, אני הולך לרשום ישירות נורמל שווה ל-MG, ואלו המשוואות שלנו, המשוואה של ציר ה-Y, המשוואה של ציר ה-X, או המשוואה הרדיאלית, או הציר שלנו שהוא כלפי המרכז. בשלב תכנונו של מעגל התנועה, בדקו את Vmax, אז אני רק ארשום שזה סעיף ב', בדקו את Vmax, המהירות המרבית האפשרית בכל נתיב, ללא חריגה מן המסלול המעגלי. המהירויות שהתקבלו נתונות בטבלה, אז נתנו לנו את המהירויות המרביות, ופשוט איזושהי טבלה ואנחנו צריכים לעבוד עם זה. ג', בטא את ריבוע המהירות המרבית, אז בואו רק נכתוב מה השאלה, Vmax בריבוע, וכפונקציה של הרדיוס. טוב, הכלל הוא די פשוט, בסדר. ברגע שעשיתם כוחות, ברגע שעשיתם משוואות, שואלים אתכם משהו, שום סיכוי שלא תצטרכו להשתמש בזה, או בסעיף הבא, מיד אחרי שכתבתם את זה, או בסעיף שאחד אחרי זה. אין יותר אפשרויות. אז כתבנו את זה, בואו נשתמש בזה. הנה סעיף ג', וחשוב לי שנבין, אני נטו רוצה לקשר פה בין דברים. אני בתקווה להישאר עם V בריבוע ו-R, בהמשך אני אסביר למה זה דווקא מקס ולא למשל מינימום,
אבל נכון לעכשיו אני רוצה לקשר בין המהירות לבין הרדיוס, אז כמובן שאנחנו ניקח את השניים האלה ואנחנו נקשר ביניהם. כוח חיכוך, כמו שאתם זוכרים, זה מיו כפול נורמל. יש לי את הנורמל, אז במקום F חיכוך אני ארשום מיו כפול, במקום נורמל אני אכתוב mg, אז מיו כפול mg שווה ל-MAR, נטו כתבתי את הנוסחה הזאת, את המשוואה הזאת שוב, פה המסה מצטמצמת, אז מיו כפול g שווה ל-AR, שימו לב בין מי למי אנחנו צריכים לקשר, בין המהירות לבין הרדיוס, טוב, הנה הקטע, ה-AR שלנו. ה-AR בתנועה מעגלית קלאסי, אני תמיד הופך דברים. אלא אם כן שואלים אותי מה התאוצה הרדיאלית, די נדיר, אני תמיד הופך אותו. אז במקום AR אני כותב V בריבוע חלקי הרדיוס, כמו שאתם רואים ישר אני מקבל את הדבר הזה, אני רק אכפיל ב-R, אז מיו כפול G כפול ה-R הזה, טוב את ה-R קצת יותר טוב, שווה ל-V בריבוע. זה הקשר בין הרדיוס לבין המהירות בריבוע, כמו שאתם רואים. למה? כי ה-G שלנו הוא מספר קבוע, והמיו הוא גם כן קבוע. המיו לא משתנה לאורך כל המסלול שלנו, ואז קיבלנו את הקשר ביניהם, שמיו ו-G הם קבועים. אנחנו לא יודעים כמה זה המיו, אבל הוא מספר שהוא קבוע, והנה הקשר שלנו. עכשיו בואו נסביר למה דווקא זה ה-Vmax, למה זה לא ה-V מינימום. שימו לב מה קורה. אני טוען שה-V הזה כן יכול להיות קצת קטן יותר. למה? כי כשאנחנו מדברים על כוח חיכוך, אז המיו שלנו בתוך הכוח חיכוך, זה מה שיכול להשתנות. כשאנחנו מדברים על סטטי, אנחנו מדברים על משהו שמתחיל מ-0 ומגיע עד למקסימום שלו. או במילים אחרות, אם אני ארצה קצת להקטין את המהירות, אז המיו יקטן קצת, וזה יסתדר. אבל אם אני מסתכל על המיו המקסימלי, זאת אומרת, זה המיו שמעבר לזה, הכביש כבר לא יסחוב אותי ואני אעוף החוצה, זה מה שנותן לי את המהירות המקסימלית, זה הקשר בין השניים האלו. המהירות המקסימלית והמיו המקסימלי חייבים להתאים אחד לשני. אם אני אגביר את המהירות, הם כבר לא יהיו שווים. אבל אם אני אקטין אותה, המיו יקטן, והכל יהיה בסדר. אז הנה סעיף ג', הנה הקשר בין המהירות לבין הרדיוס. אוקיי, ד' סרטט גרף של ריבוע המהירות, V בריבוע כפונקציה של הרדיוס, ואוסף בו את קו המגמה, אז אני אעשה את זה כמובן בערך. הנה סעיף ד' שלנו, וביקשו מאיתנו את ריבוע המהירות כפונקציה של, אז זה V בריבוע, זה Vmax בריבוע, לא לשכוח בבקשה יחידות, אם V זה מטר לשנייה, אז זה מטר בריבוע חלקי שנייה בריבוע, כפונקציה של הרדיוס, זה תמיד y כפונקציה של x, והיחידות של הרדיוס זה מטר, בבקשה לא לשכוח את היחידות שלנו. ואוסף בו את קו המגמה, אז אנחנו פשוט ניקח כמה מספרים פה, ואנחנו נקשר ביניהם. אז כשהרדיוס הוא למשל 16, אז הנה אני אכתוב פה את ה-16 שלי, אז אני רואה שהמהירות בריבוע היא 128, אז ניקח סתם משהו רנדומלי, הנה נניח 128, אתם תעשו את זה כמו שצריך, בקנה מידה כמו שצריך, וניקח עוד משהו, ניקח את 32, הנה רדיוס שהוא 32, והמהירות בריבוע זה 256, אז נניח דבר כזה, הנה 256, ואנחנו פשוט מעבירים את הקו הזה, כל המספרים באמצע, כמובן אתם חייבים לרשום את כולם, יש פה סך כל 5 נקודות, תעבירו ביניהם קו, זה סעיף ד'. בואו נמשיך. היי 1, חשב את השיפוע של קו המגמה על פי 2 נקודות, R שווה ל-18 ו-R שווה ל-36, אז יש לנו בטבלה, אין לנו לא את 18 ולא את 36, ולכן אני פשוט אעשה את זה בצורה של בערך, אז יש לנו את 16 עם 128, אני אקח פשוט את הנקודה הזאת, במבחן אנחנו לא לוקחים נקודות שנמצאות בטבלה, אנחנו לוקחים נקודות שנמצאות על הגרף בלבד. אז למשל, אם יש לכם את 16, ואז יש לכם גם את 20, ו-20 זה 160, אז נניח נסמן את זה פה, הנה ה-160, אז אתם לוקחים נקודה שהיא למשל 18, אוקיי? אז בואו ניקח סתם נקודה רנדומלית, ניקח את 18 פסיק, וניקח משהו בין 128 לבין 160, אנחנו לא נתקטן יותר מדי על המספרים, אבל אנחנו ניקח למשל פה את 142.
זה פלוס מינוס לא שם ולא שם. בואו נמשיך. עכשיו יש לי גם את נקודה מספר, ביקשו מאיתנו את 36, אז סתם ניקח איזה משהו רנדומלי. בואו ניקח 32.256, אז בואו ניקח משהו עם 30, כאשר יש לנו גם את 28. אז יש לנו את 28 הנקודה הזאת, ו-28 גם נתן לי את 224. אז אני אקח את 30, סתם בשביל הקטע. ניקח עוד נקודה 30, ביקשו מאיתנו את 36, אבל ברגע שאתם עושים את הקו הזה כמו שצריך, הכל יופיע אצלכם. אז 30 פסיק, אני אקח משהו בין 224 ל-226, ל-256, אז ניקח למשל 200, בוא ניקח כמה, 240. 240, על פי שתי הנקודות האלה אני הולך לעשות, כמו שאמרתי, אתם הולכים לעשות על פי הנקודות שהם ביקשו, בודקים את זה אצלכם במחברת, איפה הנקודות האלה נופלות ועושים שיפוע, אז נעשה שיפוע 240 פחות 142, כל זה חלקי 30 פחות 18, וזה השיפוע שלנו. את השיפוע אני הולך לעשות כמובן במחשבון. ,240 פחות 142, כל זה 30 פחות 18. והמספר שיצא 8.166. אפשר לקרוא לזה גם 8 ושישית, אבל מספיק טוב לנו. זה השיפוע שלנו. בינתיים לא מעניין אותי יחידות, לא מעניין אותי כלום. נטו ביקשו ב-A1 לחשב את השיפוע על פי שתי נקודות, אז עשינו את זה בערך. A2, חשב את מקדם החיכוך הסטטי באמצעות השיפוע שחישבת. אז כמובן שאם פיתחנו משהו, 100% אנחנו הולכים להשתמש בו. שיפוע, והנה הפיתוח שלנו. שימו לב איך זה נראה. ה-V בריבוע זה בעצם ה-Y שלנו, וה-R זה בעצם ה-X שלנו. אז אם אני אקח את הפיתוח שלנו, ואני אכתוב, במקום V בריבוע אני אכתוב Y, ובמקום ה-R שלנו אני אכתוב X, אז מה אני אקבל? אני אקבל שמיו כפול G זה המקדם של ה-X. במילים אחרות, זה השיפוע. מיו כפול G זה השיפוע, אז בואו נכתוב את זה. אז מיו כפול G זה 8.166. שימו לב, ביקשו מאיתנו את המיו, ה-G הוא כמובן 10, אז המיו שלנו זה 0.816, ולמיו אין יחידות. אז בואו נכתוב, A1 היה הדבר הזה, הנה A1, ו-A2 זה כבר הדבר הזה, A2, הנה הוא כאן. בואו נמשיך, המשך השאלה בדף הבא. 5 מכוניות נעו בחמשת הנתיבים, כל אחת מהן נעה במהירות המרבית המתאימה למסלול, כפי שמוצג בטבלה, אז טבלה או גרף כמובן אפשר גם להשתמש. קבע איזה מבין ההיגדים נכון ונמק. אז במילים אחרות, השאלה היא כזאת, מי מבין המכוניות, כשכל אחת נעה במסלול אחר, הנה המרכז, יש לי פה מכונית, פה ופה ופה ופה, אז יש לי 5 מכוניות, וכל אחת מהן נעה במהירות המקסימלית שמותרת לפני שהן עפות כמובן מהמסלול, ושואלים אותי מי הייתה מהירה יותר, האם המכונית במסלול הפנימי, האם המכונית במסלול החיצוני, יש לי עוד אפשרות, כולן השלימו באותו זמן, או על פי נתוני השאלה אי אפשר לדעת, אז במילים אחרות, אני רוצה לדעת מי מהן עשתה את זה כמה שיותר מהר. אז כמובן שאנחנו צריכים קצת ללכת על שוב תנועה מעגלית שלנו, והפעם אני רוצה לדעת מי עשתה את זה מהר יותר, או במילים אחרות, אני רוצה לדעת מה הזמן מחזור. אם הזמן מחזור קצר, זה אומר שהמהירות הייתה גבוהה יותר, או שהיא השלימה את זה יותר מהר. אז בואו נתחיל עם זה. מאיפה אני מביא זמן מחזור שקשור לבלגן הזה? אז בואו נראה. אני אכתוב שוב את ה-F חיכוך שווה ל-MAR. שוב, כרגיל לא עשיתי כלום, זה מהכוחות שעשינו בתחילת השאלה. AR. ה-AR שלנו, אמרנו V בריבוע חלקי R, ואנחנו נמשיך לפתח את זה, אז F חיכוך זה מיו כפול נורמל שווה M כפול V בריבוע חלקי R, אבל V זה אומגה R. אז במקום V בריבוע אני אכתוב אומגה בריבוע כפול R בריבוע.
אומגה בריבוע כפול r בריבוע, לא לשכוח את הרדיוס שהיה פה למטה, אחד מהרדיוסים מצטמצם. הנורמל שלכם זה כמובן mg, כמו שעשינו לפני זה, אז בואו נחליף. אין חובה באמת לעשות את זה, אבל רק כדי שתראו איך אנחנו כן יכולים לפתח דברים. סליחה. זה mg כפול mu, שווה ל-m, ועכשיו אומגה, אני אכתוב את זה שנייה פה, אומגה זה 2 פאי חלקי t, אז במקום אומגה בחזקת 2 אני אכתוב 4 פאי בריבוע חלקי t בריבוע, ולא לשכוח את ה-r הזה בסוף. הנה הוא פה, כמובן שהמסה מצטמצמת, ועכשיו אני אכתוב את זה שוב, g כפול mu שווה ל-4 פאי בחזקת 2 כפול r, חלקי t בריבוע. נעשה את הכפל בהצלבה שיהיה לנו נוח, אז t בחזקת 2 כפול g כפול mu שווה ל-4 פאי בחזקת 2 כפול r. וכבר עכשיו אני יכול לקבל איזשהו מושג לגבי מה ששאלו אותנו. שאלו אותנו מי תסיים ראשונה למשל. אז במקרה שלנו שימו לב מה קורה. הרי 4 פאי בחזקת 2 זה מספר קבוע. ה-mu זה גם כן מספר קבוע, מצאנו אותו שם. ה-g זה גם כן מספר קבוע. קיבלנו את הקשר בין הזמן המחזור לבין הרדיוס. ואם אני רוצה שהמכונית תסיים ראשונה, אני רוצה שהזמן המחזור שלה יהיה כמה שיותר קטן. אם ה-t קטן, זה אומר שהרדיוס קטן. או במילים אחרות, ככל שאתם קרובים יותר למרכז, אתם תסיימו מהר יותר, ולכן התשובה היא ו2, המכונית בנתיב 1, שזה הפנימי ביותר, השלימה את ההקפה בפרק זמן הקצר ביותר, ולכן משפט 2. זאת התשובה שלנו.